חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, חודש שלכל אחד ואחד מאיתנו, מי פחות ומי יותר, כל אחד בדרגה וברמה שלו, נותן לנו קצת צביטה קטנה בלב, אדוני, החיים לא הפקר, יש דין ויש דיין. כל אחד ואחד רואה את עצמו בנקודה שהוא מתחבר ומתקשר אליה בחודש אלול, אחד מתחבר לסליחות, השני מתחבר לתקיעת השופר, השלישי לפיוטים, אבל אין יהודי בעולם שלא מרגיש קשר וחיבור והתעוררות פנימית בחודש אלול. ראשי תיבות רבים ורמזים רבים נאמרו על החודש הזה. אחד מהם, המפורסם שבהם, אלול ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. אני לדודי זה הקדוש ברוך הוא. דודי נקרא הקדוש ברוך הוא. יש קרבה מיוחדת בחודש הזה, חודש אלול, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הקרבה המיוחדת הזאת, נוכל לקבל אותה ולספוג את מרב התועלת, כאשר אנחנו גם נראה לקדוש ברוך הוא את הקרבה שלנו אליו. ככל שנהיה קרובים אליו, הקדוש ברוך הוא יריף עלינו ממקור השפע. הקדוש ברוך הוא ייתן לנו מעל המצופה ומעל ההבנה שלנו. אבל פיתחו לי פתח כחודו של מחט. רק תראו לי רצון קטן שאתם באמת אכפתיים. אתם רוצים ואפתח לכם פתח גדול. גדול מאוד. אבל צריך פתח. אם אנחנו מצידנו נפתח את הפתח הזה, אם אנחנו נראה נכונות, גם הקדוש ברוך הוא יפתח לנו את כל השערים. כאשר אנחנו עומדים זמן קצר לפני ראש השנה, בואו נהיה כנים ואמיתיים. כל אחד בתוך תוכו מרגיש כמה דברים עברו עליו במשך השנה שהוא היה מעדיף שהם לא יעברו עליו, אבל זה כבר עבר עליו. כל מיני ניסיונות, כל מיני קשיים שלא היה קל להתמודד איתם, והוא מתפלל ומקווה שבשנה הקרובה הקשיים הללו לא יהיו. צריך לדעת, זה לא לחיצת כפתור והכל הולך לפי מה שאנחנו רוצים. אנחנו צריכים להראות נכונות לקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים להראות שאנחנו באמת רוצים, מעוניינים להתקרב. ואז הקדוש ברוך הוא יפתח. אבל תשימו לב שיש הרבה יהודים בעולם שמשתמשים במילים אני יהודי בלב. אני יהודי בלב. אני יהודי מאמין. מאמין שיש אלוקים. מאמין בתורה שהיא מן השמיים. אבל אני יהודי בלב. אל תגיד לי להתפלל. אל תגיד לי להניח תפילין. אני יהודי בלב. ברוך השם, לא גוזל, לא עושק, לא גונב. יהודי בלב. אתם מכירים את זה? יהודי בלב? יש הרבה יהודים שבלב. איש איש באמונתו יחיה. צריך לדעת שזה בדיוק מה שאנחנו טוענים לקדוש ברוך הוא, אבל לקדוש ברוך הוא יש תשובה מוחצת אלינו. בשיר השירים אנחנו אומרים אני ישנה וליבי ער. ריבונו של עולם, אני אולי מבחינה חיצונית נראית ישנה. לא נראה שאנחנו חמים לתורה ומצוות. אבל ליבי ער. תדע לך ריבונו של עולם, הלב שלנו חם לחיי תורה ומצוות. אנחנו בתוך תוכנו מחוברים רק אליך. והראיה, אדם שחלילה מזדמן לו להיות בבית החולים, או הוא, או קרובי משפחתו, ומרגישים שהמצב לא טוב, מה עושים? כולם, רוב עמך ישראל, מה עושים? מרימים טלפון לאיזה קרוב משפחה שיש לו איזה קשר לאיזה צדיק, לאיזה אדמור. מיד עושים איזה תיקון, עושים כל מיני עניינים. מה קרה? מה, נזכרת בקדוש ברוך הוא עכשיו? איפה היית עד עכשיו? התשובה היא שכל אחד ואחד, כל יהודי בעולם מחובר לקדוש ברוך הוא. ליבי ער. הלב של כולנו ער לתורה ומצוות, חם, אבל אני ישנה.
אבל אני ישנה. מבחינה חיצונית, אנחנו משדרים ישנוניות כלפי חיי תורה ומצוות, כלפי הקדוש ברוך הוא. אני ישנה וליבי ער. דבר ראשון, זה אולי, לא הייתי אומר, הרע במיעוטו, אבל זה שהלב שלנו ער, זה כבר דבר טוב. אדם שחלילה מתמוטט באמצע הרחוב ושרוע על הרצפה, כדי לדעת אם הוא שווק חיים ועבר לעולם שכולו טוב, או שהוא בסך הכל התעלף. איך אנחנו בודקים את זה? אנחנו בודקים האם הלב שלו פועם או לא פועם. אם הלב פועם, סימן שהוא חי. אז למה הוא שרוע על הרצפה? איבד שיווי משקל, הרגיש לא טוב, סחרחורות, סיפורים יפים. בעזרת השם הכל יהיה בסדר. ישתה, יתרענן, הכל יסתדר. אבל אם אנחנו לא שומעים את הלב דופק, אלא הלב נדם, אז אנחנו מבינים שהתחנה הבאה זה חברה קדישה. ולאחר מכן זה בית העלמין. האדם הזה שווק חיים. הכל תלוי בלב. אם הלב שלנו דופק, אם הלב שלנו פועם, זה כבר סימן טוב. סימן שאנחנו חיים, יש עם מי לדבר. אני ישנה, אבל ליבי ער. אני ישנה אולי חיצונית מתורה ומצוות, אבל הלב שלי פתוח. אם אנחנו מדברים עם יהודי ולו הרחוק ביותר, טיפה, בנועם, בסבר פנים יפות, מדברים איתו על תורה ומצוות, אתה פתאום רואה איך העיניים שלו נפקחות, איך הכל פתאום כאילו לא דיברו איתו על כלום, הוא פתוח, הוא מבין, הוא לא אנטי. מה קרה? התשובה היא פשוטה. אין יהודי בעולם שאין לו ניצוץ יהודי חבוי בתוך תוכו. אין דבר כזה. כל יהודי במהות שלו חפץ ורוצה לעשות רצון השם יתברך. רק יש את אותו, קוראים לו ברלה קטן. יצר הרע קטן. הוא לא קטן בכלל. הוא יותר מדי גדול. היצר הרע הזה הוא זה שגורר אותנו לכל מיני כיוונים לא רצויים. אבל כל זה במשך השנה כולה מתגברים, לא מתגברים, נופלים, קמים, עוד פעם נופלים. חודש אלול זהו זמן ההכנה לקראת ראש השנה. זהו זמן שאנחנו חייבים לתפוס את עצמנו, ולא מספיק שהלב שלנו יהיה ער, אלא אנחנו חייבים לעשות מעשים בפועל. אנחנו חייבים להתעורר בתשובה בפועל, הלכה למעשה. להתחיל להתפלל לקדוש ברוך הוא, כל אחד בשפה שלו, לבקש, להתחרט על מעשינו הרעים. אנחנו לא כאלה ילדים טובים. והקדוש ברוך הוא למרות הכל, לא גובה מאיתנו חלילה את הנשמה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו לחיות. אנחנו נושמים, אוכלים ושותים. הכל ממשיך רגיל. לבל נשכח, יש יום דין. כל אחד יצטרך לתת את הדין והחשבון. וזה הזמן, חודש אלול. חודש שהלבבות נפתחים. כולם מתכנסים בבית הכנסת לאמירת סליחות. מי שנראה שומר תורה ומצוות ומי שלא, אין הבדלים. כולנו יהודים. הגיע הזמן שנדע. רק בכוח האחדות, רק בכוח חיבור הלבבות בינינו, שכאשר כל הלבבות של כולנו יהיו פנויים אך ורק להבינו שבשמיים, ונצעק ונאמר לו, ריבונו של עולם, אתה הוא האלוקים, אתה הוא המלך, ממך אנחנו ניזונים, אתה מלך העולם, בלעדיך אין לי כלום. רק אז אנחנו נרגיש את החיבור, הכל נפרץ, הכל נפתח, אבל צריך את הדחיפה הראשונה, את המעשה הראשון, וזה חובתנו בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, חודש שכל יהודי, מי פחות ומי יותר, הניצוץ היהודי בוער, אחד יותר, אחד פחות, אחד כמו נר אבוקה של נר הבדלה, ואחד כמו נר נשמה, אבל הוא דולק.
הלב ער, אבל בחודש אלו לא מספיק שהלב יהיה ער. צריך להתחיל לעשות מעשים בפועל. סיפר פעם הרב שבתאי יודילביץ', זכר צדיק וקדוש לברכה, היה מגיד משרים, היה סוחף אנשים מכל הזרמים, מכל העדות והחוגים, בדברים המתוקים שלו, איך שהוא ידע לגוע בכל נקודה ונקודה במקום המתאים. והוא מספר על יהודים בלב. הוא מספר שפעם אחת הזדמן לו לנסוע באחד הטיסות שלו לחול. ישב לידו פרופסור רציני שעיקר המומחיות שלו זה בלב. היה רופא לב. זה עיקר המומחיות שלו. כל העיסוק שלו היה בלב. תוך כדי הנסיעה, תוך כדי הטיסה, פתאום רואה הרב יודילביץ' איך שאותו רופא, אותו פרופסור גדול, פותח את התבנית של האוכל ומתחיל לאכול. נו, ומה הבעיה שהוא אוכל? קלט הרב שהוא אוכל מאכל לא כשר, שקצים ורומסים, אוכל טרף. כאב לרב מאוד. איך יהודי אוכל כאלה מאכלים? מאכל לא כשר? כאב לו. פנה אליו בעדינות ואמר לו, אתה יהודי, איך אתה אוכל כזה דבר? אמר לו אותו פרופסור, מאוכל לא כשר לא מתים. לא קרה שום דבר. הלב ימשיך לדפוק, הכל בסדר. כך הוא ענה לו בציניות ובזלזול. ואז הרב אמר לו, אבל תשמע, מה זה יהודי בלב? מה שייך להיות יהודי בלב? או שאתה יהודי בפועל, או שאתה לא יהודי בפועל. הוא לא קיבל את הדברים, הגיע הזמן תפילת מנחה. הרב מחפש מניין בתוך המטוס, להתפלל מנחה. הוא שואל את הפרופסור, מה איתך? אתה פטור מתפילת מנחה? יהודי, צריך להתפלל. אומר לו, אני יהודי בלב. שוב הוא חוזר על אותו משפט, יהודי בלב. טוב. הרב, לאחר תפילת מנחה, הרגיש שהוא חייב קצת לזעזע אותו. אמר לו, תגיד לי, אתה מומחה גדול בבעיות לב, נכון? אומר לו, נכון. הוא אומר לו, אתה יכול להסביר לי כתוצאה ממה נגרם התקפי לב, בעיות בלב? התחיל להסביר לו, יש שומנים או חומרים אחרים, זה גורם לכל מיני היווצרות ומחסומים בלב, ואז מה שקורה זה שהכל הולך על הלב, והלב ברגע אחד מוצא את עצמו ללא פעימות. אומר לו, רגע, יותר לאט. מה קורה? הוא אומר לו, תראה, יש לנו לב? אומר לו, כן. אומר לו, ומה הקשר ללב שהוא מפסיק לפעול? אז הוא אומר לו, תראה, יש כל מיני חסמים כאלה ואחרים שפשוט גורמים שכל העומס נופל על הלב. טוב, אם הוא הבין או לא הבין בדיוק מה שהוא אמר, אני לא יודע. דבר אחד אני כן יודע, כך אומר הרב, אחרי כל ההסברים, אתם יודעים, כשמתחילים להסביר הסברים מהסוג הזה, אז גם מתחילים להשתמש בכל מיני מילים שאתה אפילו לא מבין, עומס, היווצרות, חסמים, אתה לא מבין מי נגד מי, אם אתה נמצא עכשיו בשיחה עם רופא או במוסך, לא משנה. מה שהבנו זה דבר אחד, שיש מצב שיש עומס על הלב, ואז הלב לא יכול לעמוד בפני העומס. טוב, אמר לו הרב, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. איך שתסביר, שורה האחרונה, אתה מסכים איתי, שיש עומס על הלב. הלב לא יכול להתמודד עם עומס. אתה אומר שאתה יהודי בלב. כל יהודי יש לו תרי"ג מצוות. 613 מצוות. יש מצוות שמתחלקות, חלקם מתקיימות בידיים. חלקם מתקיימות בפה. יש סדר חלוקה מסודר בין כל המצוות. אי אפשר להעמיס הכל על דבר אחד. אם כן, אתה רוצה לקחת 613 מצוות ולהעמיס אותם על לב כזה קטן? אתה לא חושב שזה יקרוס? זה נקרא יהודי בלב. יהודי בלב פירושו מעמיס הכל על הלב. הלב הזה באיזשהו שלב יקרוס. הגיע הזמן שנהיה יהודים בפועל.
נחיה את התורה והמצוות. תאמו וראו כי טוב השם. אם אדם רק מתבונן טיפה ורואה את המתיקות שיש בתורה ומצוות, רבים הם האנשים שמספרים שקודם שהם נכנסו למעגל שומרי התורה והמצוות, קודם לכן הכל היה נראה להם קיצוני, לא נורמלי, אפילו דוחה. הם פתאום נכנסו וראו שזה ממש לא כך. השאלה איך אתה מסתכל על הדברים, מאיזה מבט. אדם שבא מלכתחילה לקנטר, אוטומטי הוא גם מסתכל, הכל יראה לו שחור. אדם שלדוגמה הולך לראות עכשיו איזה רכב, הוא רוצה לקנות מכונית. למה הוא רוצה לקנות המכונית הזאת? אז הוא אומר לך, אני באמת לא רוצה, אני לא יכול לסבול את החברה הזאת, אשתי לוחצת עליי, מה אני אעשה? הוא כבר בא עם דעות שליליות על המכונית, הוא רק יראה אותה, גם אם זה יהיה המכונית הכי יפה בעולם, הוא ישר ימצא את הפגמים שבה. תראי, אבל הפנסים לא יפים, הצבע, הכיסאות, זה לא בדיוק. הוא לא יודע אפילו להסביר מה הבעיה. הוא מתחיל לגמגם. למה? כי מלכתחילה הוא בא עם מבט שלילי. אם יהיה לנו מבט חיובי על חיי התורה והמצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אנחנו נראה הרבה דברים שחשבנו שאולי נראים לנו שחור, נראה שהם ממש ממש לא שחור. הכל תלוי איך אנחנו מסתכלים על הדברים. הבעיה היא שהגם שהניצוץ היהודי שלנו פועם, דולק למרחקים. תיקחו יהודים בסוף העולם, שומרים על כשרות, שומרים על שבת. למה? מי חייב אותם? מי כפה אותם? התשובה היא פשוטה. יש להם ניצוץ בתוך הלב, שהניצוץ הזה בוער כמו שצריך. זה ניצוץ יהודי שכל אחד ואחד מאיתנו קיבל. והניצוץ הזה אצל כל אחד פועל בזמנים שונים, בתקופות שונות, אבל הוא פועל. יש אחד שקורא את הסליחות בראש השנה, מתחיל לבכות. יש אחד שומע את כל השופר, מתחיל לרעוד. יש אחד רק שומע את המילה חודש אלול, מרגיש שהוא כבר בן אדם אחר. כל אחד בדרגה שלו. אבל כולנו, המכנה המשותף שבין כולנו, המכנה המשותף שבין כולנו, שכולנו מרגישים את הקשר שלנו לקדוש ברוך הוא. כולנו מרגישים את הקשר שלנו לחיי תורה ומצוות. רק הבעיה שלנו, זה כמו שכתוב בהמשך של שיר השירים, שאנחנו מתחילים בכל מיני תירוצים. פשטתי את כותנתי, כך כתוב בשיר השירים. איכך אלבשנה, רחצתי את רגליי, איכך אתה נפם. אני כבר פשטתי את הבגדים, אני לא יכול עכשיו להחזיר אותם בחזרה, אין לי כוח לקום, אני עייף. לך קצת, לך תתעניין, תשאל, אין לי כוח, אני מאוד עייף, קשה לי, יום עבודה, כל יום תירוץ אחר. אנחנו מלאים בתירוצים, אבל זה לא כי אנחנו לא רוצים. אנחנו מאוד מאוד רוצים להיות קרובים לקדוש ברוך הוא, כי כל אחד מרגיש מה זה להיות רחוק מהקדוש ברוך הוא. אבל דווקא בחודש אלול, זה הזמן שאנחנו צריכים לעשות הפסקה, לעצור קצת את הסחרחורת של החיים ולראות איפה אנחנו עומדים, לקראת מה אנחנו הולכים. יום דין גדול, ראש השנה, התחלה של כל השנה, בידינו הדבר לראות ולהיות מה יהיה הלאה. בידינו הדבר מה תהיה השנה הבאה לקראתנו. הכל תלוי במעשים שלנו. אם אנחנו קצת ניצא מהלב ונתחיל להוציא מהכוח אל הפועל את המעשים שלנו הלכה למעשה, בלי שום ספק שאנחנו נתחיל באמת להרגיש את הקרבה המיוחדת. זה תענוג מיוחד. מי שפעם הרגיש יודע מה אני מדבר. להיות קשור לקדוש ברוך הוא, הכל הולך חלק, גם בקשיים הגדולים ביותר, בניסיונות שנראה שאין לך מוצא. ישנם ניסיונות שאתה מרגיש שאין לי מי לדבר, הכל חסום בפניך. אתה יודע שיש לך אבא בשמיים. אתה יודע שיש לך עם מי לדבר. יש לך את הקדוש ברוך הוא שאליו אתה פונה. במילים שלך, בשפה שלך, הוא ישמע אותך. בן אדם, מה לך נרדם?
קום קרא בתחנונים, שפוך שיחה, דרוש סליחה מאדון האדונים. רק נפתח טיפה את הפתח, ריבונו של עולם, חטאנו לפניך, רחם עלינו. רק נפנה אליו, נראה לקדוש ברוך הוא כמה באמת אכפת לנו, ואז אנחנו נראה איזה תשובה חיובית נקבל מהקדוש ברוך הוא. שנה טובה ומבורכת לכולנו, שנזכה באמת להבין איזה מתנה גדולה יש לנו, קשר מיוחד בינינו לקדוש ברוך הוא, רק נדע לנצל אותו. שנה טובה.